כאמור, צוות פינוי 17 אנשים, מפקד... איזה כוחות במקרה פה בגדוד הפיק שלנו. בכיוון האנשים שנמצאים בבית, שהכלל הכוחות, שלמעשה אומרת, אנחנו שלום, אנחנו באים מטעם מדינת ישראל, אנא, בואו תשתפו את הפעולה ותצאו מהבתים. למעשה כרגע, מה יותר, שגם עליה אנחנו מתאמנים ומתרגלים, ולמעשה הזינזן, הרכב העצור המשטרתי, הוא לטובת הכל, הרכבו יצור ועצור, כדי לאסוף את החומר ראייתי גם לבית משפט. כאן למעשה אנחנו בשלבים אחרונים של לפני פינוי, גם האוטובוס נמצא כבר במרכז, הנה כבר אנחנו רואים איך מפנים את המתנגדים הפסיביים. The timetable of the implementation of the disengagement plan is between mid-August until the end of September, and we will implement it accordingly to the decision of the government of Israel and the parliament of the state of Israel. גדודים סדירים בצבא, ולמעשה בזמן קצר היינו אמורים להביא אותם לכלל תפקוד של יחידה. התחלנו עם זה, זה תהליך למעשה שמיות שיורד בשטחי הפיקוד, אני מניח מדרג שלך השר ומטה דרך אלוף הפיקוד, במקצוע כדי לנעול את הדלתות. פינוי אנשים, החשוב והרגיש ביותר. אנחנו מעבירים מה שנקרא מקל ליחידה שתחליף אותנו, זה חטיבה אחרת בשרשרת. I'm waiting for you outside.